תגיד לו לה לה לנד, הופה הופה דודו, מה אתה עושה? אורי פסטר, מה קורה? ראית איך עשיתי הופה הופה לקורסה? דודו, תקשיב, אני רציתי לדבר איתך. כן, מה, שלחו אותך מההפקה? תשמע דודו, תראה, אתה יודע שאתה זמר מצוין, כן? בטח שאני יודע, מה אתה בא לספר לי, אתה יודע איזה קול עוצמתי יש לי, מה זה? אני גם זמר השנה, גם אלבום השנה, אפילו לוח שנה השנה. כן, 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 אבל זה בישראל, כן? פה זה אמריקה, כן? פה אתה צריך יותר, יותר שור, יותר, יותר פזז, כן? כן, בסדר, אבל תראה, אני חשבתי על זה עכשיו הרבה פרופסטר, אני חשבתי על רעיון שאולי אם תלמד את כל האנשים באמריקה העברית, אז יהיה לי יותר קל, לא? מה אתה אומר? לא, כן? דודו, כן? אתה לא מבין כלום, כן? אם אתה רוצה להיות כוכב ב-LA, כן? אתה חייב שיהיה לך כפיל, כן? אני בסדר, את למד אותי, אני יודע איך להופיע, ואני לא צריך שום כפיל, ואני בארץ עושה 8 חתונות בערב במקביל. אז שים לב, אני רוצה שתכיר, כן? נו. תהיה איתי. אני מקשיב לך, נו, יאללה, דבר אוטוסטרדה, יאללה. תכיר את הכפיל שלך, שים לב, בוא, קום, קום, תעמוד. בסדר, יאללה, נו, איפה הוא? תעמוד, תתנהג כמו שצריך. אני עומד, מה אתה עושה? עשיתי אופה אופה. דודו אהרון, תכיר את דודו אהרון. בוא, בוא. מה אתה עושה? מה אתה עושה? בסדר גמור, יאללה. הלאה, תגידי, מה זה הקשקש הזה? מה זה? זה כפיל זה? הלאה, תסתכל טוב, אין מקום אפילו להשוואה. היא מתייפייפת עכשיו גם, כן? פסטר, תגידי, מה זה הדיכאון הזה? איפה השמח? איפה הכפיים? אני חבר אותו פסטר, תגיד, יש מצב אני יכול לעשות לו איזה אבולשן קטן? למה לא? כן. בוא נבדוק קודם כל דבר אחר חשוב אצל זמר. זה השיער, אז בוא נבדוק את השיער, מה אני אומר, זה משהו פה. בבקשה. הופה, שערה סוררת, שיצאה מה זה. תגיד, אתה עובד לספר צמוד? לא. וואלה, תגיד, פסטר, יש מסע ואתה מארגן כפיל גם לספר שלי? זה מגזר, זה השינה. מצחיק מאוד, כן. אני נקראתי פה. בסדר, בוא נמשיך, דודו הכפיל, אני אעשה לך איזה מבחן קטן, אני אשאל לך שאלה, ואתה תעמה, אבל הכי מהר שאתה יכול. בבקשה, קדימה. תגיד לי מהר, הכי מהר שאתה יכול. קיסריה או נוקיה? חוות רונית. העברית או אנגלית? מזרחית. אתי או זהבה? אחריימה. הלאה, כותוב, כותוב, הלאה, אחרון, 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 אבל לא אשן. אבל לא של ההפקה. אה? לא של ההפקה. הוא עשה לך בסיבובי, כן? תגיד, שאלה אחרונה. תגידו לה שיש או כסף ואלכוהול? תגידו לה שיש גם כסף וגם אלכוהול. אתה לא רע, לא רע, אבל תראה, אני חייב להגיד לך משהו שלא בקטע של פינוק וזה, אתה יודע, איך שאומרים, לשני הצדדים יש מטבע. השני, לא אומרים את זה ככה. אבל מה? כן. פסטר, אני יכול לדבר איתך רגע בצד? בוא, כן. תגיד לי, פסטר, מה זה הקשקש הזה? מה זה בן אדם הזה שהבאתם לי? הוא לא מכיר פתגמים, אני אומר לו שני צדדים, הוא אומר של המטבעות, הוא לא מבין כלום מהחיים שלו. אתה מנסה להוציא אותי פה של הלא אינטליגנטי? דודו, אתה תקשיב לי עכשיו ותקשיב לי טוב, כן? נכון שהוא לא הכפיל הכי מבריק בסוכנות הכפילים, כן? אבל איך אומרים באמריקה? You take what you can get. בסדר, מה אתה באתי עכשיו עם האנגלית שלך וכל העניינים האלה? תסתכל עליו, מה זה נראה לך ככה לבוש, דבר השנה? מה זה, מי מתלבש ככה עם העניבה ועם הוורוד הזה מהניקוקסינל? דודו, אולי לפני שאתה פוסל, רגע. תראה רק איך הכפיל שלך שר. בסדר, בסדר, הרמלג שלך פסטר, שיר איזה שורה, אבל אתה עושה את הבסט שלך. בבקשה, דודו. אתה מוכן? אני מוכן, השאלה אם אתה מוכן. מוכן. יאללה. כל זה מלמעלה, אז אל תפקיע לילה. פסטר? בוא. אני יכול לדבר איתך רגע בצד עוד פעם? בוא. תגיד לי, פסטר, לא בקטע של פינוק וזה, אבל לא יודע אם שם את הלב, הוא לא יודע לשיר, הוא עולה למודולציה, והוא... אתה יודע, בכל זאת יש לי תדמית של כוכב לשמור עליה. תראה, דודו, אם אתה לא רוצה כפיל, כן, ועדיין רוצה להצליח באמריקה, כן, אתה תמיד יכול להפסיק לאכול בשר, להוריד שיער בכל הגוף ולעשות קרחת כמוני, כן? טוב, אז יאללה, בסדר, שכנעת אותי, יאללה, שיהיה כפיל, איך אומרים, טובים השניים מן ה... ש...
טוב, יאללה, עצוב פה, עצוב פה לגמרי, יאללה, דודו הכפיל, בוא נחזור לנוקיה, בוא נחזור לקיסריה. בבקשה, אני אמרתי לך שזה יעבוד, נכון? יאללה, תגיד לנה שיש בום בום, אחד זה מבקה בום בום, שעת כל הרוצה. גבירותיי ורבותיי, זמר השנה, דודו אהרון! וואו וואו וואו, שנייה, מה, לא לא, לא לא לא, שנייה. לא לא, אל תפוק, מה אתה עושה כאן? אני לא התכוונתי אליך. בכלל לא התכוונתי אליך. התכוונתי לזמר השנה האמיתי, דודו! היי, דודו אהרון, דודו אהרון. מה המצב? אחלה, מצויה. דודו, אתה אחד הזמרים המצליחים בארץ, ובאמת כבוד גדול מאוד לארח אותך אצלנו בתוכנית סיום העונה. תודה רבה, מתי תחזרו? נחזור בדצמבר, כן. דצמבר? בעייתי לי, אני עמוס הופעות, אתה יכול להזיז? לא, לא, לא ממש, אני... תגיד לי, אבל בימים אלה אתה מככב בתוכנית חי בלה-לה-לנד, ממה הכי התרשמת בלוס אנג'לס? הכי התרשמתי מזה שיש כל כך הרבה שמות של ישראלים, אני מדרכה בסדרות הוליווד. איזה שמות של ישראלים למשל? דודו היה פה, יוסי היה פה, אלה היה פה, כאלה, אתה יודע. סליחה? כן. סליחה, ירון, שאני לוקח את העגל למושכות, אבל לא בקטע של פינוק או זה, אבל אני... לפני כן, כשהיינו מאחורה, אז בהפקה, הבטיחו לי שאתה קודם כל תפנה אליי ורק אז אליו, אז אתה יודע. לא, ההפקה, אמרו לי שיפנו אליי. אז אני לא יודע, צריך לדבר עם ההפקה. לא, אז בוא שנייה, בסדר. אז בוא אני אשאל אותך. בוא תסכם לי, תסכם את החוויה שלך בחי בלה-לה-לנד. וואלה, תנק יו, מיסטר. מה העניין, אם רוצה חתימה, נשמה? לא, דווקא לא, לא ממש, תודה, אבל... חבל, כי תדע לך שיש הרבה אנשים שעכשיו אני בקומה שאני מאוד די פופולרי. ורק תדע לך שיש הרבה אנשים שהיו בשביל חתימה, נותנים, אתה יודע, את ה... טוב, מה זה הדיכאון הזה? איפה שמח? איפה הכפיים? איפה הספר שלי? איפה הספר? איפה ג'וני גזזה? פיתרנו אותו. דודו, דודו, דודו אמיתי, דודו אמיתי. חייב לשאול אותך, מה היה הרגע הכי קשה בתוכנית? להיות רחוק מהמשפחה שלי. אה? נכון, האמת שהוא צודק את הרגע מירון, לא בקטע של פינוק וזה. כן. אבל גם אני מתגעגע למשפחה שלי, ואני מאוד רוצה לחזור לארץ, ואני רוצה לחזור לנוקיה וקיסריה. אני פשוט חייב לבשר לך שהצילומים כבר הסתיימו ואתה בארץ, אז... וואלה? וואלה. קונגרצ'ולייצון. מה שלי? לא אומרים את זה ככה, גבר. וואלה, לא אומרים ככה? Yes to meet you. I like dog. דודו, תגיד לי, מה אתה עושה בימים אלה אחרי שהתוכנית הסתיימה? האמת שבימים אלו אני מסיים לעבוד על אלבום הרביעי שלי. כן. מקווה ש... ומקווה, בעזרת השם, בקרוב לזכות שוב, וזמר השנה, שיר השנה. תשמע... לא, השנה, השנה. אז שיהיה לך הרבה מצלחה עם האלבום הרביעי שלך, הוא בטח מעולה. תקשיב, רק ירון, לא בקטע של פינוק וזה, אבל אני אישית חושד שיש מתחזה פה באולפן, ושהאיש הזה, איך אני אסביר לך, הוא, זה לא אני. טוב, אז מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? אני לא... אני אומר שאנחנו יכולים לעשות קרב שירה. יאללה. יאללה, קרב שירה. אני אומר, זה רעיון טוב. אני אומר, זה רעיון טוב. רק שתהיה בעניינים, זה כל המחיאות כפיים זה בשבילי, לא בשבילך, אתה יודע. הוא מבסוט על עצמו ואף, זה דודו דודו, לא דודו. זה בגלל ההפקה. של המחאה. של המחאה. יאללה, דודו אמיתי, תתחיל אתה. קרב שירה, בבקשה. גידו לה שיש, בחור שמבקש,
להיות האיש הכי קרוב אליה. יפה, עכשיו אתה. עכשיו אני, עכשיו תורי. תגידו לה שהם אמרת שהם קרוב אליה. לא, אה? לא, נראה לי שדי ברור מי דודו אמיתי תכלס. אז נכשלתי באבולשן. אני מצטער, אבל כן. טוב, מה זה הדיכאון הזה? איפה השמח? איפה הכפר?